שלום. אני מאוד מתרגשת ונורא לא אוהבת להיות על במות, אבל זה באמת ערב שהיה קשה לסרב לו, גם אומנות ונשים ומטרה טובה, אז תודה. בזכותכם חיפשתי הרבה שירים ובחרתי אחד וכתבתי אחד. אז אני ארצה להקדיש את השיר הבא. פשוט היום אני ובת זוגתי שנה ביחד, ממש היום, ותודה. כן, אני צריכה שתרימו. אז אני מקדישה לה כמובן, ולאישה הנוספת של חיי, גפן שהייתה פה, שהיא חברה הכי טובה שלי. אז אני אקריא שיר של חנוך לוין, שחנוך לוין יש לו מין משהו, הוא מנוול והוא יודע לא להכניס דרמה ולקחת דברים נורא גרוטסקיים, ויוצא לו פשוט הדברים הכי מרגשים. אז זה שיר שלו שהוא פשוט על מין עובדת חיים כזאת, והוא נקרא שוב לא יהיה לי רגע. שוב לא יהיה לי רגע כמו הרגע שלפני. הכל עוד אפשרי, הכל היה עוד אפשרי, הכל היה פתוח. עמדתי בגשם וחיכיתי לך, רועד מציפייה ורוח. ואז באת והתחבקנו, וכבר נעשה הווה, וכך עמדנו חבוקים. ואיפה הגשם? ואיפה הרד? ואיפה את לפני שבאת? שוב לא יהיה לי רגע כמו הרגע שלפני. וזהו. ואני לא כותבת שירים, אבל כתבתי שיר לכבוד השנה. אז זה הולך ככה. תודה. איך היה לפני שנה? זה מרגיש שהכרנו תמיד. מה השתנה השנה? כאילו הכל. היו אחרות לפנייך, אבל זה ברור ולא משנה. מה שאני זוכרת עכשיו זה שאמרת השבוע שאנחנו מראה. אני שלך ואת שלי. ואת מראה מדויקת, עם תאורה כזאת שמאירה אותי באור לא שורף או חשוך שמסתיר את הפגמים, אלא באור מנחם, נעים. מראה שאני מביטה בה בחיוך ורוצה להמשיך להביט בה, סקרנית מה יהיה עוד שנה ובעוד שנה אחריה. טוב, עם מראה כזאת איך אפשר לא לחייך? מה השתנה בשנה? לפני שנה לא ידעתי מי את, לא היית קיימת בעולמי הקטן, ואז הכרתי אותך, וזה פשוט יותר טוב. זהו.